שלום, במסגרת הבלוגים המצולמים שלנו, אנחנו עושים עכשיו תפנית, נכנסים לסדרת התבוננויות בנקודות יסוד מספר התניא, שהוא בבחינת ממש סדנת כל הסדנאות, תמצית העבודה הפנימית הרוחנית שכל הסוגיות של פנימיות התורה, זאת אומרת איפה התורה פונה אליי, כאן ועכשיו, לכל אחד ואחד מישראל, בכל מצב, בכל מעמד שהאדם נתון בו, וכן גם כן בכל מסגרת נתונים של אורח חיים, נסיבות חיים, וגם מבנה אישיות, לכל אחד ואחד, הספר הזה פונה בבחינת ילקוט עצות, לכל אחד ללמוד לעזור לעצמו, בתוך עולם שכמנהגו נוהג, זאת אומרת בתוך מה יש, הכי טוב במה יש, ובאופן שמתבססים בעיקר על העובדה שאצל כל אחד יש את הכוחות לעזור לעצמו, אלא שצריך לעורר את הכוחות הכמוסים, וזה לא ניתן לביצוע אלא על ידי חינוך, בעיקר חינוך עצמי, וגם כן בעניין של שימוש במקדח רב עוצמה ושמו מסירות נפש. בלי מסירות נפש אין יהדות. יהודי לשון מודה על האמת, גם כשזה לא נוח לי, ולהודות באמיתות החיים שמתחת לאף ממש, כמו איזשהו מין כתובת כתובה על הקיר, לגבי כל אחד ואחד מאיתנו, הקונספציה, התפיסה, השיחוד העצמי, אהבת עצמי, משחדים אותי, מעברים לי את העיניים, וגם אדם חכם ונבון משוחד ומסתלף את דעתו, וקשה לו להתמקד בעיקר, ודעתו מוסחת ללא הרף לדברים שהם תפלים, ולכן ספר התניא הוא בעצם כמו מעין מצפן וגם מנוע לספינת החיים של כל אחד ואחד מאיתנו, ללמוד להיות רב חובל בכל מזג אוויר, גם בים של החיים שהוא לפעמים רוגש ולפעמים גם שקט, בקצוות ובאין ספור מצבים משתנים, וכן גם כן בים הפנימי, זאת אומרת מצבי רוח המתחלפים של אפס ודאונס, טוב לי, רע לי, תחושת חי, תחושת היעדר חיות, וכל המצבי ביניים, אין ספור מצבי ביניים, בעולם משתנה ללא הרף, באופן ממש אלים. החיים הם דבר דינמי, ולכן צריכים מצפן מאוד מאוד רגיש, ששומע, ששם לב, שמתייחס לתדרים דקים, שהמסר האלוקי נמשך לכל אחד ואחד מאיתנו, בכל סיטואציה ובכל מצב שבו נתקלים במהלך החיים שלנו. ובכל אופן, בכדי להתחיל עם ספר התניא, שהוא אקטואלי בתכלית לכל הזמנים, לכל האנשים, בכל מצב, בכל מקום, בכדי להתחיל בספר הזה, אנחנו בשלב ראשון נתבונן מעט ברקע, במה שקדם להופעתו של הספר. מדובר בימים שאחרי, כ-50 שנה אחרי פרעות תח ותת, היה פרעות קשות מאוד אצל עם ישראל, ממש היו סחופים ודבועים, שבורים מאוד, זאת אומרת נרצחו ונאנסו, קהילות שלמות. וכן גם כן היה קושי אדיר להתפרנס, ממש היו רעבים ללחם. לא היה זמן להתעסק בלימוד, להתעסק ממש קרוא וכתוב. ורבים, רוב העם היו במצב של מעין עילפון. זה ההגדרה בלשון החסידות, שעילפון זאת אומרת שהאדם חי, אבל בעצם הוא לא נתון, הוא לא קשוב, הוא לא נוגע בחיי החיים, לא מרגיש חי. העצם שלו במצב של העלם והסתר, ולכן הוא כל הזמן במצב שפוף מבחינת ההרגשה, מבחינת התפיסת עולם, מבחינת העמידה לנוכח החיים בתחושה של היעדר ביטחון עצמי. היה מצב מאוד מאוד קשה בעם ישראל. ואז גם כן היו מסתובבים בתוך קהילות עם ישראל, אנשים שהיו למדנים גדולים, אנשים שידעו הרבה תורה, היו גם ביניהם יראי שמיים בתכלית באמת, שהם היו מייסרים את הציבור, את הקהל, בכל מקום שאליו היו מגיעים, היו מוכיחים את הציבור, ובאים אליו בטענות, מייסרים אותו על החטאים שלו, על היעדר הלימוד, על היעדר תחושת היהדות בתוך היום-יום. זאת אומרת, העניין של הקשר לעבודה רוחנית, לרומם, להגביה את הנפש, על הטרדות של הפרנסה ושל העניינים של עולם הזה, על התאוות של עולם הזה.
והיו ממש יורדים על הקהל בצורה כל כך קשה, שהתעורר באותם ימים רבי ישראל בעל שם טוב, מייסד החסידות הכללית, שהוא בעצם בא להאיר את עם ישראל מאלפונו. גם השם שלו מבטא את העניין, ישראל. זאת אומרת, כמו שכשאדם מאולף קוראים לו בשמו בכדי לעורר אותו, כך ישראל, עצם הנוכחות של אישיות שכזו, כפי שניגע בכמה נקודות, מהחידוש של שיטתו, של כל עניין תורת החסידות הכללית שהוא מייסדה, הנוכחות שלו בעולם, המסר שלו בעולם, היה בבחינת כמו קריאה בשמו של המאולף. ישראל, ישראל, תתעורר. זאת אומרת, הבעל שם טוב בא לנחם את עם ישראל. הוא בא להראות בעצם שאלה שמרגישים את עצמם מנוסעים, הלמדנים, הידענים, האנשים החשובים הרגישו את עצמם מורמים מעם, ולעומתם דלת העם ומירב האנשים היו במצב של בורות גמורה בדברים יסודיים בסיסיים בלימוד התורה ובהנהגה היומיומית היהודית. אז הפער היה כל כך גדול שהם היו מסתובבים המוכחים הללו בתוך הקהילות ומייסרים את הקהל, שוברים אותם, והבעל שם טוב הקדוש לא יכל לשאת את זה. הוא פנה פעם אחת לאחד המוכחים שהיה נוכח בשעת התוכחה האיומה והקשה שהוא ייסר את הקהל, הוא פנה אליו ואמר לו, מדוע אתה מוכיח את עם ישראל? תוכיח את הקדוש ברוך הוא. למה הוא מתעמר בעם כל כך סחוף ודבוי? צריך לנחם את העם הזה. ובעצם המסר של הבעל שם טוב הקדוש הוא פשוט מופלא. ידוע גם כן שהוא כבר בהיותו ילד בן 3, יש גרסאות שונות, יש אומרים בן 5, או בכל מקרה, כשהיה ממש ילד קטן, בימים הרכים של ילדותו, הוא היה בן לאבא צדיק נסתר. היו צדיקים נסתרים שהם היו בבחינת אנשים שלא ידעו כלל על גדולתם, ובכל זאת הם היו אנשים עצומים, היו בבחינת רואה ואינו נראה. היה אדם כמו איזה נפח, או איזה נגר, או איזה, אפילו שוטי הכפר בכל מיני מקומות, שראו את כל פרטי הפרטים ממש. הם קלטו אנשים גם על כל תוויי האופי של אנשים, וגם כן הפוליטיקות, וגם כן המידות הטובות, וגם הלא טובות, ובכל אופן הם היו רואים ואינם נראים. הם לא היו מראים כלל שהם קולטים מה שקורה. והאנשים הללו בעצם היו מעין סיסמוגרף פנימי רוחני, שהסתובבו בחשאי בין עם ישראל, כי ידוע שלא ברעש השם, לא צריכים לעשות רעש, אלא השם רוצה את הכנות, וזאת הנקודה העיקרית שהבעל שם טוב הקדוש הדגיש ביסודות שיטתו, שיטת תורת החסידות הכללית. אז כשהוא היה ילד קטן, אבא שלו, רבי אליעזר, היה צדיק נסתר, והוא וזוגתו לא זכו לילדים עד גיל ממש מופלג, היו מבוגרים מאוד. וממש בסוף ימיהם נפקדה אשתו, ונולד להם רבי ישראל בעל שם טוב וילד קטן, שהיה ממש אהבת נפשם, אבל בכל אופן הם לא זכו, ואחרי שנים מועטות, אבא שלו היה חולה מאוד, רבי אליעזר היה שכב על מיטת ערש הדווי שלו, וקרא לבנו ישראל ואמר לו ככה, אמר לו צוואה לכל החיים, ישרוליק, אל תפחד משום דבר ושום עניין בעולם, רק מהקדוש ברוך הוא. דבר שני, אמר לו, ישרוליק, תאהב כל יהודי עם כל הלהב והלהט של הנשמה שלך, בלי יוצא מן הכלל, בין איש גדול, בין איש קטן, בין איש חכם, בין איש טיפש. העצם של כל יהודי הוא אלוקות ממש. תאהב כל יהודי, ועם שני העניינים הללו, הצוואה הרוחנית שהשאיר לו אבא שלו, רבי אליעזר, רבי ישראל בעל שם טוב צמח להיות מביא מסר אלוקי של נחמה אדירה לעם ישראל, שהאור שלו מאותם ימים התחיל לנצנץ באורו, באור תורת החסידות, לשון חסד, לפנים משורת הדין. זאת אומרת, להעמיק ולחפור, לא על פי דין לקטלג אנשים, מישהו כן טוב, לא טוב, אלא הפנימיות של כל אחד ואחד מישראל היא בבחינת אלוקות טהורה לנצח. אי אפשר לחלל את הדבר הזה. מול הקדוש ברוך הוא אין גדולים ואין קטנים. הבעל שם טוב הקדוש בעצם היו לו כמה נקודות עיקריות בשיטה שלו. כמובן שהכל רק על קצה המזלג, וזה רק בכדי לעורר איזשהו צמאון ורצון, תשוקה להכיר את המקורות שלנו, לפחות באותה
באותה רצינות שבה אנחנו מתייחסים כל מיני שיטות ואיזמים, קומוניזם, סוציאליזם וכו' וכו', שהם בעצם שדות זרים. הכי קשה לנו זה להתמודד ולהתבונן במי אנחנו, ולהבין באותה רצינות שבה אנחנו לומדים מי הם הגויים, באותה רצינות להבין מהו יהודי, בפנימיות הדברים. וזה בדיוק עניינה של תורת החסידות. עד כאן להפעם, בבלוג הבא נמשיך ונתבונן במבוא, ברקע, להופעתו של ספר התניא, נתבונן בשיטת החסידות הכללית, נקודות היסוד שעורר הבעל שם טוב, תלמידו הרב המגיד ממזריץ' והחידוש שהביא בעל התניא לעולם שלנו. ברוכים תהיו.